אנחנו לא מספיקים להגיע לבעיות הסביבתיות. יש לנו בעיות ביטחוניות, גם מבית וגם מחוץ. ולכן אנחנו מאוד מתקשים להביא לתודעה הישראלית את החשיבות להתמודד עם המשבר. בפרק הקודם הבנו שכדי להתמודד עם האתגר של משבר האקלים, חייבים לעבור לאנרגיה מתחדשת. אבל בישראל ממשיכים להשקיע באנרגיה המזהמת של העבר, במקום לקדם פרויקטים פורצי דרך של אנרגיה מתחדשת. אבל העולם מתקדם קדימה עם שיאי ייצור חדשים של חשמל נקי. בישראל יש 300 ימי שמש בשנה, ואנחנו ממש לא מנצלים אותם. אז מה את אומרת ישראל? אולי תתני סוף סוף לשמש לעלות? החוק במדינת ישראל מחייב את חברת החשמל להתאים בין ההיצע לביקוש. זאת אומרת, צריך כל הזמן להיות זרם זמין של חשמל. אבל מה לעשות שאנרגיה מתחדשת, ובפרט אנרגיה סולארית, ב-5 מפסיקה לעבוד, שמש שוקעת. מצד שני, עיקר הצריכה במדינת ישראל וברוב המדינות המתועשות, דווקא בערב, ואין הפגשה בין ההיצע לביקוש. אגירת אנרגיה, היכולת לאגור אנרגיה ירוקה שמיוצרת במהלך היום ולפרוק אותה אחר הצהריים כשהשמש שוקעת, זה אמצעי מצוין להתגבר על הפערים האלה ועל החיסרון הטבעי הזה של אנרגיה מתחדשת. ישראל כרגע נמצאת מבחינת אנרגיה סולארית במקום טוב, אבל מבחינת חדירת אנרגיות מתחדשות בכלל במקום ממש לא טוב. אנחנו בתחתית מדינות ה-OECD בביצועים סביבתיים, וגם לא נראה שזה הולך להשתנות בקרוב. כשמדברים על הפערים ברגולציה בין מה שקורה בחו"ל לבין מה שקורה בארץ, יש שני נדבכים מרכזיים. נדבך אחד זה רשת החשמל, שהיא אכן פקוקה בכל העולם, ורוצים לחבר מתקנים והרשת לא יכולה לשאת אותה, אבל ביתר שאת במדינת ישראל. הרשת פה פקוקה מאוד, גם המאפיינים של המדינה שהיא צרה וארוכה, והייצור בפריפריה גורם לזה שהרשת לא יכולה לחבר מסה גדולה של מתקנים, בחו"ל המצב יותר טוב. הפער השני הוא פער סטטוטורי. היכולת בסופו של יום לקבל היתר בנייה כדי להקים מתקן, שבסופו של יום הוא מתקן ירוק, הוא מתקן שעושה טוב לאקלים, ואין זמן אחר לעשות את זה, בחו"ל הרבה יותר קל לקבל היתרים כאלה. China has witnessed rapid renewable energy progress in the past decade. Right now, the renewable energy's share of electricity in the power grid is roughly 30%. The biggest growth has came from wind and solar, which grow from 2% to over 13%. This may sound like a small percentage, but in reality, it's not. To just give an idea of the scale of renewable energy base in China, the total combined installed capacity of wind and solar in China reached over 530 gigawatts in 2022. The number is larger than 6 countries combined, ranking after China, and that list include the US, Germany, India, and etc. צריך לזכור שישראל הייתה מהאבות המייסדים של האנרגיה המתחדשת, האנרגיה הסולארית, האנרגיה הגיאותרמית. בפועל ישראל היום נמצאת בכ10% ייצור חשמל ממקורות מתחדשים, פלוס בערך 4% אנחנו חוסכים אנרגיה תוך שימוש בדודי שמש. ישראל נמצאת במקום מאוד לא טוב. זאת אומרת שאנחנו 90% מהחשמל בישראל מיוצרים ממקורות אנרגיה פוסיליים. הפתרון הוא בעיקר לעבור לדו-שימוש בקרקע. אנחנו מדינה קטנה, צריך לעשות שימוש מושכל. היום אנחנו מדברים על פרויקטים אגרו-וולטאיים, לקחת תא שטח של 100 דונם שמבצעים עליו חקלאות, ולהוסיף קומה שנייה של אנרגיה סולארית, ולייצר בבת אחת פתרון גם לביטחון התזונתי של מדינת ישראל, וגם לביטחון האנרגטי. אנחנו חושבים שזה המפתח בעצם להגיע למסה של אנרגיה מתחדשת במדינת ישראל. In terms of overseas investment, President Xi also made a pledge to stop build any new coal-fired power plant overseas. And this is definitely a major step forward. And it's also quite essential to spur the world's energy transition forward. And it opens up new opportunities for China to expand renewable energy investment of wind and solar. בישראל הוויכוח היכן תקום האנרגיה הסולארית עוד לא הוכרע. יש כאלה שאומרים אפשר לייצר את הכל על גגות, ויש כאלה שאומרים צריך לייצר את הכל על קרקעות. האמת נמצאת באמצע.
אבל המועצה הארצית לתכנון ובנייה כאן בישראל קבעה שאי אפשר להקים יותר מתקנים קרקעיים, מה שגרם להרבה מאוד יזמים לעזוב את הארץ ולפתח מתקנים מחוץ לישראל, והם עושים את זה בהצלחה רבה. הבעיה שזה הפסיק לקרות כאן. ב-2019 הצבנו חברה אמריקאית שהיום מקימה דה פקטו על הקרקע פרויקט של 1,600 מגוואט. לקח 4 שנים כמעט לסיים אותו, פרויקט ענק. במדינת ישראל 10 מגה, כן? 1,600 לעומת 10 מגה, 3 שנים בארצות הברית, 10 שנים במדינת ישראל. זה גם הרבה מאוד להפשיל שרוולים, להקים גוף מתכלל במדינת ישראל שיראה את כל התמונה מלמעלה ויחבר בין רשות מקרקעי ישראל לוועדות התכנון, לחברת החשמל, לגופים נוספים, כדי שנוכל באמת לחבר את המתקנים. אנחנו נמצאים למעשה בפיגור ביעדים. השאלה מתי אנחנו נגיע ליעדים הבאים, היעד הקרוב הוא 2025, צריך להגיע ל-20%. איך נגיע ל-20%? אם יזמים עוזבים את ישראל ומפתחים את האנרגיות המתחדשות של מדינות אחרות, זה לא יקרה לעולם. בפרק הבא, במחורים. וכמה זה עולה לנו? רגע, ומה עושים בלילה? כל מבנה יכול להיות עצמאי אנרגטי, אבל אנחנו לא עושים זה מספיק טוב. אפשר להגדיל אותו בצורה משמעותית. ולכן אנחנו לא יכולים לקחת סיכונים. ישראל יכולה להיות מובילה עולמית. רשות החשמל מתחילה להבין את זה.